שלום וברכה, מסכת עירובין, דף מ"ג, אנחנו מתחילים בדף מ"ב, עמוד ב', שורה 10 מלמטה. מחלוקת רב ושמואל. אמר רב, הלכת הקרבן גמליאל בדיר וסער וספינה, שבכולם מותר ללכת בשבת לכל התחום שהמחיצות מקיפות, ושמואל אמר, הלכת הקרבן גמליאל רק בספינה. אבל בדיר וסער, שהמשנה אמרה שהנוכרים הוציאו אותו והוא לא היה שם קודם, לא. דהיינו, שם אין הלכה קרבן גמליאל. אומרת הגמרא, דכולי עלמא מיעט, אנחנו רואים שכל העולם, דהיינו גם רב וגם שמואל, אומרים הלכה כרבן גמליאל בספינה. מהי טעמה? בעצם עיקר השאלה היא כלפי שמואל. למה אתה, בשונה מדיר וסער, אומר שבספינה כן הלכה כרבן גמליאל? שתי דעות. אמר רבא, הועיל ושבת באוויר מחיצות מבעוד יום, אז בגלל ששבת באוויר מחיצות מבעוד יום, אז ממילא יכול להלך בכל המחיצות האלה. רבי זירא אמר, הועיל וספינה נוטלתו מתחילת הארבע, ומנחתו בסוף הארבע. בואו נראה שלוש שיטות ברש"י איך להסביר את זה. פירוש ראשון ברש"י, כלומר, מי שיצא זה חוץ לתחום, לא נקט לארבע אמות. דספינה כל שעה היא מהלכת, בכל קפיצה וקפיצה יותר מארבע אמות. נמצא שאין לתורת ארבע אמות כלל, שלא עמד פסיעה אחת בתוך ארבע אמות. הלכך, לא קנו לו ארבע אמות, הספינה הולכת כל כך מהר, שכאשר הוא נמצא, הוא בעצם בכל רגע ורגע עובר הרבה יותר מארבע אמות, וממילא אפילו פסיעה אחת שהוא עושה, לא נמצאת בתוך תחום של ארבע אמות אלא יותר, ולכן בעצם הוא יכול ללכת בתוך הספינה הזאת שזזה, כי הוא בעצם לא קונה ארבע אמות. אין פה בכלל מציאות שהוא הולך ארבע אמות. פירוש השני שאותו רש"י ידחה, לישנה אחרינה, כגון שהספינה הולכת למזרח והוא מהלך בתוכה למערב, שהספינה מחזירתו כל שעה לתוך ארבע אמותיו. בואו נראה ציור מתוך ספר פירוש חי שיסביר לנו. אדם הולך כמו במכון כושר, הוא הולך אבל הוא נשאר במקום. למה? כי הוא הולך לצד מערב, אבל הספינה הולכת לצד מזרח. אז אמנם הוא מבצע פעולת הליכה, אבל בסופו של דבר הוא נשאר באותו מקום. את הפירוש הזה רש"י לא מקבל, וקשה לי, תנח הליכה. אבל אם חזר לראש האחר, אם הוא הולך לצד השני, איך אם משתרה? הרי ודאי לצד השני הוא לא נשאר באותו מקום, והוא כן הולך. ובמתניתין ובמשנה, לא חילק רבן גמליאל, בין אם הוא מהלך לצד זה, בין שהוא מהלך לצד שהספינה מהלכת. זהו לשון דודי רבי שמעון מפי הרב. אז את הפירוש השני הוא דוחה. הפירוש האחרון, כשעוקרת רגלו קודם שיניחנה, הספינה מוציאתו מדלת אמות שלו ונכנס לתוך ארבע אמות אחרות על כורחו. הרי הספינה הולכת מאוד מהר. כשהוא רוצה ללכת, הספינה בעצם כבר ישר מעבירה אותו לתוך ארבע אמות אחרות בעל כורחו. והבלי, כמי שהוציאו נחרים חוץ מארבע אמותיו, הוא נתנו לתוך ארבע אמות אחרות, כי זה נעשה בעל כורחו. ובמצב כזה אמרנו שנותנים לו ארבע אמות, וכן לעולם, אז בכל צעד שלו הוא נכנס תוך 400 חדשות ואז יש לו 400 ללכת. שוב, בצעד הבא הוא נכנס תוך 400, יש לו 400 חדשות ללכת. וממילא במציאות כזאת הוא יכול ללכת כל הספינה, ואת הפירוש הזה אומר רש"י, וזה עיקר. אומרת הגמרא, מהי בנאיו, מה ההבדל בין הטעם של רבא לטעם של רב זרע? עונה הגמרא, איקא בנאיו, שנפחתו דופני ספינה, אינמי או גם בקופץ מספינה לספינה. מסביר לנו רש"י, אם נפחתו דופני הספינה ובטלו המחיצות, אז לפי רבא לית המחיצות, אז הוא לא שובט המחיצות, הוא לא יכול ללכת, ולפי רבי זה ראית, כי בסופו של דבר הספינה ממשיכה ללכת, מה אכפת לי אם יש מחיצות או אין. אינמי בקופץ מספינה לספינה, ובאוויר המחיצות של זו, של הספינה השנייה, לא שבת, אז לרבא אין יכול להלך. הנה דייק ברש"י, הוא יכול לעבור לספינה, הוא לא יכול ללכת בה. רבנו חננאל אומר לעומת זה שהוא גם לא יכול לעבור לספינה השנייה, ולרבי זרע שרי, כמו שאמרנו קודם, הספינה הולכת, מה זה משנה לך איזה מהספינה הולכת. עכשיו הגמרא תשאל למה רבי זרע ורבא לא אומרים כל אחד כמו השני. רבי זרע, מה איתה מה לא אמר כרבא? אמר לך, יגיד לך רבי זרע, מחיצות הפכנו דף להבריח מים עשויות, אומר רש"י, ולא חשיב מחיצות, לעשות ספינה כולה כארבע אמות. יש לנו כלל שאומר שהמחיצות צריכות להיות לשם דיורים, ואם המחיצות צריכות להיות לשם דיורים, אז הן צריכות להיות כלפי מי שנמצא בתוכם. וכאן לעומת זה, עניין המחיצות זה שהמים לא ייכנסו פנימה, אז הן לא עשויות לדיורים, ולכן הן לא עושות את הספינה כולה כארבע אמות. לעומת זה, רבא מאיתמה לא אמר כרבי זרע. אומר לך רבא, במהלכת, כשהספינה נמצאת בתנועה, זה הכוונה מהלכת, כולי אלמא לא פליגי, בזה בכלל אין מחלוקת. רש"י, דאיקא למימר, היי תמא דספינה נוטלתו, את הטעם שרבי זרע אמר שהספינה
מזיזה אותו בעצם, זה אפילו רבי עקיבא מודד ישארי. כי הרי רבי יושב ורבי עקיבא, שבמשנה הם לא זזו מארבע אמות, כשהספינה מהלכת, הם מסכימים שבעצם אין שום בעיה ואפשר ללכת ארבע אמות. אנחנו נראה אחר כך שזה מטעם אחר מה שהם לא זזו. כי פליגי, במה נחלקו רבן גמליאל והתנאים האחרים? בשעמדה, כשהספינה עומדת, וממילא, אם בזה המחלוקת שלהם, אז גם מה ששמואל אמר הלכה כרבן גמליאל, הוא בעצם מתכוון להגיד במה שנחלקו עליו, דהיינו, כשהספינה עומדת, והטעם, כשספינה עומדת, ודאי לא שייך הטעם של רבי זירא, כי רבי זירא אז דיבר שהספינה בתנועה, אז ממילא, הטעם היחיד ששייך, כמו שאומר רש"י, ובשעת עמידתה, קנו לדלת אמותיהם, ומה שהתיר רבן גמליאל משום אוויר מחיצות. נקודה. עכשיו הגמרא תביא הוכחה שאכן מדובר במשנה שהספינה עומדת, שבזה נחלקו. אמר רב נחמן בר יצחק, מתניתי נמי דייקה, אפשר דייק גם מהמשנה, דבמהלכת, כשהספינה בתנועה, לא פליגי התנאים. ממים, איפה אתה יודע? מדקטנים, וזה שכתוב במשנה. מעשה שבאו מפלנצרין, ופליגה ספינתם בים. רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזר יהלכו את כולה. ורבי יהושע ורבי עקיבא לא זזו מארבע אמות שרצו להחמיר על עצמם. עכשיו אומר רב נחמן בר יצחק, היא אמרת בי שלמה במהלכת לא פליגי, אם אתה מסביר לי שכאשר הספינה נמצאת בתנועה, בזה לא נחלקו, אז זה בי שלמה, זה נוח לי להגיד למה. כי היינו דקטני רצו. זאת אומרת, הם רצו להחמיר על עצמם, בעצם הם לא היו צריכים להחמיר על עצמם, כי במהלכת הם לא חולקים שמותר, אבל הם רצו להחמיר, למה? דילמה עמדה, כי אולי היא תעמוד, וכאשר היא עומדת, אומר רש"י, דמשמע דשארי אפילו לרבי עקיבא, אלמה כי אסרי, אז מה שהם אוסרים, זה לאו במהלכת אסרי, אז זה לכולי אלמה, ואין הוא הוא דאחמור הנפשי, ורק פה הם רצו, הם החמירו על עצמם, למה? דדילמה עמדה פתאום, ולאו הדעתן, והם לא ישימו לב, ואז כשהיא עומדת, בזה הם נחלקים, ואומרים שבאמת בזה יש בעיה ללכת. אבל, אלא היא אמרת פליגי, אבל אם תגיד שגם בתנועה הם חולקים, היי, רצו להחמיר? מה זה הכוונה במשנה, רצו להחמיר? איסור ההוא, הרי אתה אומר שהם פליגי, אז זה איסור. אז ממילא, מוכיח רב נחמן בר יצחק מהמשנה, שבמהלכת לא פליגי. הוכחה נוספת לעניין הזה, אמר רב אשי, מתניתי נמי דייקה, דקטני ספינה דומיה דדיר וסהר. מה דיר וסהר דקביעי, אף ספינה נמי דקביע. כשהמשנה התחילה ודיברה על נוחים שהוציאו אותו לדיר וסהר, בסוף הביא גם את המעשה בספינה. אמנם המעשה בספינה הוא בספינה מהלכת, אבל למה בכלל הבאת את המעשה הזה? כי יש איזושהי נקודה דמיון. מה נקודת הדמיון? שדיר וסהר הם עומדים במקום והמחיצות הם קבועות. גם הספינה, מה מדובר? איפה יש מחלוקת? כאשר הספינה מקובעת, וזה אותו עניין שהמחיצות קבועות. אמר לרב אחא ברי דרבא לרב אשי, כשאתה אמרת הלכתא כרבן גמליאל בספינה, אתה אמרת הלכתא מכלל דפליגי? מה, האם יש מישהו שחולק עליו, אבל במשנה הם רק רצו, משמע שהם לא, אין שם מחלוקת? אומר לו בתשובה רב אשי, אין, כן, זה אומר שבאמת יש מי שחולק עליו. והתניא, וכך באמת שנינו, רשי אומר, והתניא בניחותא, כמו שאמרנו, שאומרים את זה בצורה של סייעתא. למה הוא אומר את זה? כי הרבה פעמים כשהגמרא אומרת והתניא, היא מביאה את זה שאלה, איך אתה אומר ככה, והרי שנינו? אז כאן זה בניחותא, וממילא כמו שהסברנו, כי הם פליגי בשעמדה, ועד הקטני רצו, ומה שבמשנה אתה אומר רצו ואין מחלוקת, כי זה מדבר המהלכת, כמו שראינו קודם. אז והתניא, ויש סייעתא לדבריי, אומר לו, כי חנניה אומר, כל אותו היום ישבו ודנו בדבר הלכה, אמש הכריע אחי אבא. מי זה אחי אבא? זה רבי יהושע, שהלכה כרבן גמליאל בספינה, והלכה כרבי עקיבא, בדיר וסהר. אז אם הוא הכריע בדבר הלכה, זה אומר שכן יש מחלוקת, וכמו שהסברנו, המחלוקת היא דווקא כאשר הספינה עומדת. ביי רב חנניה, שואל רב חנניה, יש תחומים למעלה מעשרה או אין תחומים למעלה מעשרה? מה עומד פה בבסיס השאלה? האם איסור תחומים הוא איסור על יציאה ממקומו ביום השבת, איקס מרחק, אסור לצאת, נקודה. או שהנקודה היא שזה בעצם תלוי בהליכת בני האדם. אסור לאנשים ללכת מרחק מסוים, וממילא, אם הם ילכו בצורה דחוקה, אולי על הדבר הזה, אין איסור, ועכשיו גם הוא מפרט את השאלה. כשיש לנו עמוד גבוה 10 ורחב 4, לא תיבה אליך, בזה לא יקשה לך. דאר אסמיכתאי, מסביר רש"י, עמוד גבוה 10 ורחב 4,
ונכנס ראשו אחד לתוך התחום. זאת אומרת, יש לנו קורה שהיא בגובה 10 והיא רחבה 4. אנשים יכולים ללכת שם נורמלי, אז בזה לא תיבע אליך, לא יקשה לך השאלה שלי. זה איסור תחום אם ודאי נוהג בו. ולכן לא יעלה על הראש של הקורה הזאת שבתוך התחום, ויצא לראשו אחר שנמצא מחוץ לתחום. למה? דהחזי להילוך, אז זה הילוך מעל יהו. אז בזה אין בכלל שאלה. אלא מה? כי תיבע אליך, כי יקשה לך, זה בעמוד גבוה 10 ואינו רחב 4. אז ברגע שהוא לא רחב 4, אומר רש"י, לא ניחא תשמישתי. אז האם במקרה כזה אולי אין תחומין? כי אולי תחומין תלויים בהליכה של בני אדם. אינמי, או אפשרות נוספת, דקאזיל בקפיצה, שהוא הולך בקפיצה. אומר רש"י, בקפיצה בשם. זאת אומרת שהוא נוקט שם של קודש, ופופס, הוא נעלם במקום אחד, מופיע במקום אחר, והדבר הזה נקרא בקפיצה. אז האם זה נקרא הילוך או לא נקרא הילוך? אומרת הגמרא, לישנה אחרינה, או גרסה אחרת לאותה שאלה, בספינה מהי? למה ספינה זה כמו להגיד שם קודש? אומר רש"י, סתם ספינה בדרך כלל למעלה מעשרה מקרקעית הים היא מהלכת, והיא לא נחה, לכן זה דומה לקפיצה באוויר. אז מהי? מה יהיה הדין בשאלה ששאל חנניה, רב חנניה? אמר רב הושעיה, תשמע, בוא שמע הוכחה. אמרנו, מעשה שבאו מפלנסרית והפליגה ספינת העם בים וכו'. היא אמרת בי שלמה, יש תחומין, אם אתה אומר שיש איסור תחומין למעלה מעשרה, אז משום הכי רצו, בגלל זה הם רצו להחמיר, הרי הספינה הייתה מהלכת, ובזה אין לנו שום בעיה, אבל אם הספינה תעמוד ויש איסור תחומין, לזה הם חששו. אלא היא אמרת אין תחומין, אבל אם אתה אומר שאין תחומין למעלה מעשרה, אז מה הם רצו? למה הם רצו להחמיר? ממה הם חששו? כן, ככה גם אומר רש"י. מה ירצו? אין בו שום איסור אפילו אם היא עמדה. אז אם ככה הוכחה שיש תחומין. אומרת הגמרא, כדי אמר רבא במהלכת ברקק, החנמי במהלכת ברקק. מסביר לנו רש"י שהיא הולכת פחות מעשרה. רקק, בוא נראה, בלעזר רש"י אומר רקק זה חצץ. זאת אומרת, זה איזושהי מציאות שהיא גורדת את הקרקע, או שהיא הולכת מאוד נמוך וקרוב לקרקע. ולכן זה היה החשש שלהם, וממילא אין לי פה הוכחה שאין איסור תחומין למעלה מעשרה. תשמע בו שמע עוד הוכחה. פעם אחת לא נכנסו לנמל עד שחשיכה, והם שאלו את רבן גמליאל, תגיד בשפורפרת שלך, שנראה את זה בדף הבא, מה בדיוק ראית, היינו בתחום או לא היינו בתחום? היא אמרת בישלמה יש תחומין שפיר. אם אתה אומר שיש תחומין למעלה מעשרה, אז בישלמה, אז אני מבין דבר טוב את השאלה שלהם, כי יש תחומין, אולי עמדנו, והאם נכנסנו לתחום או לא כשעמדנו? אלא היא אמרת אין תחומין, אבל אם אתה אומר שאין תחומין למעלה מעשרה, אז מה אכפת להם? כי לא היינו בתוך התחום, מה היה ומה אכפת להם היו בתוך התחום או לא התחום? הרי למעלה מעשרה אין תחומין. אז מכאן הוכחה שיש תחומין למעלה מעשרה, ולכן הם שאלו אותו. עונה הגמרא אותה תשובה, אמר רבא במהלכת ברקע, גם פה אפשר להאמין שהם כבר היו במרחק קטן. אומרת הגמרא תשמע, הני שב שמעתה, יש שם של ספר כזה בדורנו, אבל שב שמעתה הכוונה היא שבע שמועות שנאמרו במסכת חולין על שבע סוגי טרפות בבהמה, שזה לא נשנה במשנה, אלא זה מסורת בידי המוראים. אז אותם שבע שמועות, איתמר אמרן בצפרה, נאמרו בבוקר בשבתה. קמי דרב חיסדה בסורה, כן? הם נאמרו שם בבית המדרש על ידי מישהו, ובהדה פניה בשבתה, ובהמשך הצהריים באותה שבת, הם נאמרו קמי דרבה בפומפדיטה, ופומפדיטה וסורה ממש לא קרובות אחת לשנייה. עכשיו, מה נאמרינו? לאו אליהו אמרינו? הרי כנראה מי מתעסק עם דברי תורה, מי אומר דברי תורה? כנראה אדם חשוב, כמו אליהו, שהוא זה שיכול ללכת את שני המרחקים האלה, ואליהו ודאי שומר שבת. על מה תאמר? אין תחומין, למעלה מעשרה, כי אם אליהו עבר, מי? סורה, לפומפדיטה, בשבת, כנראה הוא עשה את זה בדרך, כמו שאמרנו, שם קודש או משהו כזה, הוא ודאי לא עבר לסור תחומין. אז הוא אומר שאין איסור תחומין בשבת, למעלה מעשרה. אומרת הגמרא, לא. דילמה יוסף שידה אמרינו. נקודה מעניינת על זה. הגמרא במסכת ברכות אומרת, שאם דומה עליך הרב שלך, כמלאך השם צבאות, קבל תורה מפיו. מה הדמיון הזה למלאך? יש אנשים שאומרים דברי תורה, וכנראה הם לא אליהו הנביא, הם כנראה לא מלאך, יכול להיות שהם שד. אז צריך מאוד להיזהר, גם כשמישהו אומר דברי תורה, לדעת ממי אתה מקבל, כדי שלא בדיוק תתעסק עם יוסף שידה, שכמו שאומר פה רש"י, יוסף שידה לא מינתר שבתה, וממילא הוא לא, אין ממנו הוכחה לעניין יש תחומין או אין תחומין. אומרת הגמרא תשמע, בוא שמע הוכחה אחרת. אדם שאמר, הרי אני נזיר, אבל מתי? ביום שבן דוד בא. אז מותר לשתות יין בשבתות וימים טובים, אומר רש"י, כי בשבתות וימים טובים ודאי לא עתי משיח הייתנה, כי משיח עדיין לא הגיע, לא שמעתי שהוא הגיע, הפכנו דף, ואסור לשתות יין כל ימות החול, מסביר לנו רש"י, למה? דילמה עתי, כי אולי הוא הגיע, אני לא יודע. עכשיו אומרת הגמרא לעניינים. היא אמרת בישלמה יש תחומין, אם אתה אומר שיש איסור תחומין בשבת למעלה מעשרה, אז אני מבין טוב, בישלמה, שהיינו בשבתות וימים טובים, מותר, למה? כי אליהו
או משיח בן דוד, לא יכולים לבוא, משיח בן דוד לעינינו, לא יכול לבוא, יש איסור תחומין. אלא היא אמרת, אין תחומין בשבתות וימים טובים, המים מותר, מי אמר לך? אולי הוא באמת יגיע, כי אין לו בעיה של תחומין, אז הוא מחלל שבת, הוא לא מחלל שבת, כי אין איסור תחומין, והוא מגיע, אז למה אתה מותר? אומרת הגמרא, שאני הטעם דאמר קרא, יש פסוק בסוף מלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. כן, רש"י, לפני ביאת בן דוד יבוא אליהו לבשר, נו ואז מה? והא, לא עתה אליהו מאתמול, אני יודע שביום שישי אליהו לא הגיע, אם אליהו לא הגיע, המשיח לא יגיע בשבת, לכן אני יכול. אומרת הגמרא, אבל את אותו טיעון אתה יכול להשתמש, יחי, בכל כל יום ויום הנמי לישתרי, דעה לא עתה אליהו מאתמול, כל יום ויום, למה אמרת שאסור לשתות יין כל ימות החול? הרי כל יום, אני אומר, רגע, אליהו לא יגיע אתמול, זה לא כתוב בעיתון, אז זה אומר שמשיח לא מגיע היום. אלא למה בכל זאת אסור לשתות יין כל ימות החול? אלא אמרינה לבית דין הגדול אתה. אתה לא יודע מזה, אבל אליהו הגיע לבית דין הגדול. למה? כנראה צריכים לברר את שהוא באמת אליהו בכל זאת. אז הוא הגיע, ולכן יכול להיות שמשיח מגיע היום. אומרת הגמרא, אז אם ככה, אך ענה מלאמה לבית דין הגדול אתה, אז תגיד שאליהו גם ביום שישי, אולי אתה לא יודע מזה, אבל הוא הגיע לבית דין הגדול. ויכול להיות שמשיח מגיע בשבת, ומשיח משגיע בשבת, זה אומר שאין איסור תחומין. נכון? אבל מזה שהמשנה אמרה שמותר לשתות, זה אומר שיש איסור תחומין, כי יכול להיות שאפילו שאליהו יבוא, המשיח לא יכול לבוא בשבת. אומרת הגמרא, לא, לא, הסיבה שאליהו לא בא ביום שישי, כי כבר מובטח להם לישראל שאין אליהו בא לא בערבי שבתות ולא בערבי ימים טובים, למה? מפני התורה. מסביר רש"י מה זה מפני התורה, שמניחים צורכי שבת והולכים להקביל פניו, ואם כולם הולכים להקביל את פניו של אליהו, מי יכין את החמין? ולכן אליהו לא בא ביום שישי, אז אם הוא לא בא ביום שישי, ודאי שהמשיח לא יבוא בשבת. אומרת הגמרא, כסלקא דעתך, מדאליהו לא עתה, משיח נמי לא עתיה. אתה אומר, כמו שאליהו לא בא, כי יקבילו את פניו, אז גם המשיח, לכאורה, לא יבוא ביום שישי, נכון? אז אם ככה, במעלה שבת הלישתרי, כי הרי גם את המשיח, אנחנו נגיד שמפני התורך אנשים יצאו, ולכן גם המשיח לא יבוא בדיוק כמו אליהו. אומרת הגמרא, לא, אליהו לא עתי, אליהו לא יבוא. אבל משיח ביום שישי כן עתי, כן בא. למה? דכיוון דעתי משיחה, הכל עבדים הם לישראל. למה הכל עבדים לישראל? כן, אומר רש"י, ואין לישראל תורך, דאי כדי תרח לאור. אז אנחנו אומרים להם, אנחנו הולכים לקבל פני המשיח, אתם תכינו לנו את האוכל. אומרת הגמרא, אז אם ככה, בחד בשבא לישתרי, ביום ראשון אתה צריך להתיר. למה? אומר רש"י, דוודאי לא עתי משיח היום. למה? דהה אתמול בשבת, לא עתה אליהו, בשבת לא הגיע אליהו, ומדקה אסר לי, אבל בכל זאת אנחנו אומרים, אם אליהו לא הגיע בשבת, אז משיח היה צריך, כאילו משיח ממילא לא יבוא ביום ראשון, נכון? אז למה אסור לשתות יין כל ימות החול? זאת אומרת שאסרנו לה, אז מזה לפשוט, דחה יש לדיל מה עתה אליהו, אז אתה כן חושב שאליהו יבוא בשבת. אז אם כך, אז הוא אומר שאין תחומי למעלה מעשרה. בואו נראה את זה פה בגמרא. במאה לשבת הלישתרי, סליחה, בחד בשבא להשתרי, אז ביום ראשון כן נתיר, אלא מה מזה שלא התרת, לפשוט מינה, די אין תחומין. כי אם יש תחומין, אז גם בחד בשבא להשתרי, כי לא עתה אליהו בשבת, אלא מכאן הוכחה שאין תחומין, ואתה כן חושש שאליהו יבוא. אומרת הגמרא, הייתה נסיפוק מספקא לי, יש תחומין או אין תחומין, ולחומרה. זאת אומרת, התנא התלבט בעצם השאלה שלנו, הוא לא ידע האם אליהו הנביא יבוא בשבת או לא יבוא בשבת, דהיינו אם יש איסור תחומין או אין איסור תחומין, לכן הוא אמר, על דעת זה שאליהו יבוא, אז אתה תהיה נזיר. אז אם ככה, סופה שתות יין ביום ראשון. אומרת הגמרא, דקאי, אימת דקנדר, איפה בדיוק, באיזה יום בשבוע הבן אדם הזה נמצא כשהוא נודה? אילה, אם האם תאמר דקאי בחול, אם הוא נמצא ביום חול, אז כיוון דחל עלי נזירות, אז הנזירות חלה עליו, נכון? כי בימי חול אסור לו. ברגע שהיא חלה, איך יעד ישבת ומפקלי? הרי מה אמרה המשנה שמותר לשתות יין בשבתות וימים טובים? מה פתאום? אם כבר נהיית נזיר, כי הנדר חל ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, אז מה פתאום שבשבת בא הנזר יפקע? אלא אתה צריך להגיד, דקאי בשבת וקנדר, או שהוא נמצא ביום טוב וקנדר. ודווקא ביום ההוא, ההוא יום הדשאר אלי, מכאן ואילך אסיר לי. זאת אומרת, הגמרא מחדדת לנו שמה שאמרנו במשנה קודם, שמותר לשתות בשבתות וימים טובים, זה לא בכל השבתות, אלא זה אם הוא נודר בשבת, אם הוא נודר ביום טוב, אז בשבת הזאת, ביום טוב הזה, מותר לו. כן, ההוא יום, רק ביום ההוא מותר לו. אבל מכאן ואילך אסיר לי. יותר מזה, אסור לו, כי ממנה נדרך כבר ביום ראשון.
פעם אחת לא נכנסו לנמד וכו', אומרת הגמרא, תנא שפורפרת הייתה לרבן גמליאל, שהיה מביט וצופה באלפיים אמה ביבשה, וכנגדה אלפיים בים. כן? זאת אומרת, מה הוא היה בעצם עושה? היה לו, אומר רש"י, קנה חלול, וכשהוא ארוך, אין צופים בו למרחוק. ככל שמשהו יותר ארוך, ככה אתה יותר מתמקד ויותר קשה לעין לראות מרחק. ומעט זה כשהוא קצר באיזושהי מידה, אז צופים בו יותר מרחק. הייתה לו שפורפרת לרבן גמליאל, שהייתה מתוקנת למידת צפיית אלפיים, או בים או ביבשה. זאת אומרת, הוא עשה טסט, והוא ראה מתי אני רואה טוב. הנה, זה בדיוק אלפיים אמה. אז במידה הזאת, בקנה הזה, הוא יכל לקחת. עכשיו הגמרא תגיד לנו עוד כמה דברים לגבי מדידות. אומרת הגמרא, הרוצה לדע כמה עומקו של גיא, כן, של עמק, של ואדי, מביא שפורפרת ומביט בה, וידע כמה עומקו של גיא. מסביר לנו רש"י, מי שנמצא ביבשה, מודד כמה אמות הוא יכול לצפות בה, אחר כך ילך אל שפת העמק הזה, אל שפת הגיא, ויצפה בה לעומקו, ואז הוא יתרחק לאחוריו, עד שיבחין שבמקום שקלה עומקו של גיא, שם איפה הוא עומד, קלה לצפיית השפורפרת, שאם יתרחק, איך הוא יודע את זה? שאם יתרחק עוד מעט, הוא כבר לא יראה את קרקעית הגיא. אז הוא יודע שעומקו של גיא והרחקתו שנתרחק משפתו, הווי כמידה צפיית השפורפרת, כי בעצם יכול לדעת מהמקום שלו עד אותה נקודה, כמה המרחק, ולעשות לפי זה את חישוב. אומרת הגמרא, הרוצה לדע כמה גובהו של דקל, מודד קומתו וצילו, וצל קומתו, וידע כמה גובה של דקל. מסביר לנו רש"י, מי שגובו של דקל, והוא מתיירא לעלות בו ולמודדו, אז מה הוא עושה? ימדוד את צילו של הדקל, ואצל קומתו של עצמו. למה? כי פעמים שהצל רבה על המצל, פעמים שהמצל רבה על הצל. למה? כשהחמה, כשהשמש עומדת בגובה הרקיע, צל כל דבר, אבי קטן, לעומת זו כשהחמה בשיפולו של הרקיע, כן, להשקיעה או לזריחה, אז אבי הצל ארוך. בלכך, אז הוא מודד אף את צל קומתו, ולפי מה שיראה, שירבה צל קומתו על קומתו, זאת אומרת שיעשה יחס בין הגובה שלו לבין הצל שהוא עושה, אז הוא גם ידע שריבוי צל הדקל על הדקל הוא אותו יחס, או כפליים, או שליש, או רביע. אומרת לנו הגמרא, הרוצה שלא תשרה חיה רעה בצל קבר, מסביר רש"י, כאין מצבה היו מציבים על הקבר, כאין שאנו מגביעים וצוברים בו עפר. והוא משפע לכאן ולכאן את האפר, ואז היא יוצר צל בשעה מסוימת. והירא שלא תבוא חיה רעה להסתופף, למה היא רוצה ללכת לשם? כי היא רוצה להיות בצל הקבר מפני חום השמש, אבל אם היא תגיע לשם, היא תריח את המת, ואז יחטטנו, כן? היא תחפור שם ולא עלינו, יהיה שם ביזיון למת. אז מה הוא עושה? אומרת הגמרא, נועץ קנה בדלת שיום ביום, ויראה להיכן צילו נוטה, ואז משפיע ועולה, משפיע ויורד. מסביר לנו רש"י, כשבא לעשות את הבניין, דהיינו את התלולית אפר, ינעוץ קנה בארבע שעות ביום, שאותה שעה מתחיל, מדובר על שעות זמניות, שבאותה שעה מתחיל להתחמם, והצל עדיין צונן ונוח, ואז לכן חיות מתאבות לצל דווקא באותה שעה. ולאותו צד שיראה זה שצל הקנה נוטה, ושם הוא ישפע את הבניין, ויעשה שם שיפוע ארוך, כדי שלא יהיה נוטה לו צל, ואף על פי שכשתיסוב החמה, אז יהיה צל לצד אחר, ממקום אחר, כיוון דבאי שעתה, להיקצל, אבל בגלל שבאותה שעה שהחיה באה אין שם צל, אז החיה לא תבוא להיות בצל אחרי צהריים, נגיד, כן, למה? דאי שעתה, כשהיא מחפשת צל, היא עזה עד למשכך חם לה, היא הולכת, אז היא לא תהיה פה יותר במקום אחר, אז כבר היא תישאר שם. ועוד, לאחר ארבע שעות, אחרי ארבע שעות, החיה בכלל אין מה לעשות בצל, למה? כי גם הצל חם, לכן לא אכפת לה לחיה בצל. אז רק בואו נראה רק ציור של הדבר הזה. הנה, יש לנו בעצם פה קבר, שמים פה את הקנה, רואים לאן הצל ועד איפה הוא מגיע, ואז הוא משפיע פה בניין כדי שהחיה לא תוכל להיות בצד הזה. עד לפה דף מ"ג.